מה קורה יוטיוב? כאן סופר מגה גיימר בסרטון חדש של מיינקראפט. היום אנחנו בשרת ג'ארץ נטוורק, אנחנו בונים את הפלוט שלי. אני צריך שתציעו לי עוד עיצובים, כאילו אני עכשיו אבנה פלוט ואני צריך שתציעו לי עוד סוג של דברים שאפשר להוסיף. בואו נראה מה אנחנו צריכים לפלוט. כך, סטאק אחד של ביצים. לא, זה למכור. קח סטאק אחד של ביצים. כאן ניקח זכוכית. כאן נצטרך. קח 8 ו8. זה בדיוק כמה שאנחנו צריכים. עכשיו, אני אתחיל את הבית שלי בנייה של החוות תרנגולות. כמה? ביליון? לא משנה, אנחנו בינתיים נעשה את זה ככה. טוב, בואו נתחיל לבנות את הפלוט. יאללה. זה הפלוט שלי. אנחנו נעשה כאן את זה. אוקיי. טעיתי כאן שעשיתי את זה, אבל לא נורא, נקנה עוד. רגע, 5 נראה לי. עוד 4. רגע, 4. 7. רגע. אוקיי יוטיוב, אנחנו כבר משתגרים לספאון, ומשם נלך לשופ. אפשר בעוד שיטה, אבל מה זה משנה? יש לי כאן המון באגים. אוקיי. רגע. אוקיי, עכשיו בואו נחזור לפלוט. אוקיי. אנחנו עכשיו חוזרים לפלוט שלנו. מה שבנינו, הנה מה שבנינו. אני רגע רוצה לראות את הפלוט של חבר שלי. סתם נגיד, צריך סך הכל 5. עכשיו בואו נשתגר לפלוט של חבר שלי, ננסה להעתיק ממנו. סליחה. זה הפלוט של רגע, בפלוט של מי הייתי מה? אני יכול לראות מה יש בתיבות? מה? מוזר? יש. אוקיי. אוקיי.
זה באג כנראה מאוד מטורף. איפה וילג'ר? בר לא יודע שאני בפלוט בשבילי והרשה לי לקחת. אוקיי. נעשה קיר אחד. דיימונד, קיר אחד. בואו נראה מה יש לו. דיימונד, סטאק, כמה סטאקים. צריך את כל זה. אוקיי, סליחה על השקט הזה. אני לא רגיל פשוט כל כך לצלם. כבר זה קצת זמן שאני מצלם. אני מכיר כאילו את היוטיוב, אבל הרבה זמן לא צילמתי. בכל מקרה, יש לי עוד ערוצים, פשוט אני לא מצלם בהם כבר. אז אני קצת צריך להיזכר את כל זה. לגבי כל זה, סליחה. אוקיי. סלש פלוט. אייז. יופי. אוקיי. אני רוצה לעשות את זה ככה. אוקיי. מי שדרך אגב לא יודע, אני לא מאלה שמשחקים קלאש רויאל. אני דווקא מאלה שמשחקים קלאש אוף קלאנס. אוקיי. סליחה על הבאגים. אז זה הדבר הראשון שאנחנו עושים פה. זה ככה יכיר כאן דיימונד, כאן גולד, שם אמרלד, שם רדסטון. ככה אני מתכנן לעשות, מי ששואל. אוקיי, אז בטח אתם שואלים מה עכשיו. בואו נחשוב. רגע, רוצה לבדוק כמה זמן אנחנו מצלמים. אוקיי, יוטיוב, אני אסיים פה כי עוד מעט הולך להיגמר הזמן. אז תנו בלייק, תנו בסאב, ויאללה ביי!